מה קורה? רגע, קשר עין. שיסגרו, שיסגרו, שיסגרו! שיסגרו, ירחמיאל, סגרת ירחמיאל? סגרתי. אוקיי. עצור. עצור. רגע, חבר'ה! רגע! סגור ירחמיאל, סגור ירחמיאל, סגור! אני על הרכב, תפסתי אותו, הלאה. מיכאל ממש תפס אותו, מיכאל, כן? הלאה, עצור. רד למטה, תגיף! תאגף! רדו למטה, אחי, רדו למטה! הלאה, רדו למטה, אחי, לשם! מיכאל, תקשיב, הוא נמצא בדיוק איפה שהבית, הבודד למעלה, הוא נמצא שם. בסדר, הלאה. בסדר, הם עולים אליו, הם יורדים אליו, החבר'ה. בסדר גמור, הלאה. יפה מאוד, עשית חסימה, כל הכבוד לך. יפה, אני על הרכב שלנו בידיים. בסדר, יש מרדף רגלי אחריו.